20% תשואה, 30% תשואה, יפה מאוד. 100% תשואה? אין דבר כזה. הלו, שלום, זה בית מדרש יביע עומר. אפשר לקבל בבקשה את הרב יגאל? הלו, זה הרב יגאל? שלום וברכה. אני בקשר למודעה שלכם בעיתון, שפרסמתם לגבי תשואה של 100%, רציתי לשאול אם זה על הצעה או שזה באמת אמיתי, הרב. כמובן, לא, כמובן. אפשר לפגש עם הרב? אני רוצה פשוט לבוא לשמוע פרטים יותר. יופי. תודה רב, אני אגיע, תודה רבה, שלום כל טוב. שלום עליכם הרב. שלום לך. אנחנו התקשרנו קודם לרב. התקשר למודע. אני רוצה להשקיע את הכסף שלי. חיפשתי, הייתי 20%, 30%, שזה המון אני חושב. לקבל תשואה 20-30%. אחרי זה ראיתי את המודע שלכם הרב, וראיתי 100%, חשבתי שאולי זה טעות במודע אולי. תשמע אמיר, אנחנו נמצאים פה במקום בסחירות. המקום הזה, בשבוע האחרון, עברו בו 1,300 איש. לשיעורים. חוץ מ-67 אברכים שלומדים פה באופן קבוע, בכולל הלכה למעשה. פה היום אנחנו, כשאנחנו רוצים לקנות את השטח, אנחנו צריכים לקנות אותו ב6 מיליון שקלים, כשמטר בשטח כזה עולה 15,000 שקלים. אני חושב שזו עסקת חיים. אתה קונה פה דבר שהוא לא נשאר לך רק בעולם הזה. כשאדם קונה דירה, הוא קונה ל-70-80 שנה, אחרי זה זה עובר לילדים. זה קניין נצח. אנחנו מתחייבים שהמטר הזה יישאר, לא ייגאל ולא ימחר, לנצח נצחים. מתי היה לאדם מן השורה אפשרות להיות שותף בקרקע בבני ברק, עיר הקודש, עיר התורה והחסידות, שעליה ילמדו תורה יומם ולילה, המקום הזה פתוח 24 שעות, מתחיל בנץ החמה, לאחר מכן שיעור בדף היומי. הרבה פעמים יש פה ארוחות בוקר לאברכים, ארוחות צהריים לאברכים, לומדים ויושבים ועמילים בתורה, מלמדים פה בערבים גדולי הרבנים. זה מתחיל בשיעורי קבלה, שיעורי שלום בית, שיעורי הלכה, שיעורי מוסר. שיעורים על עבודת המידות, שיעורים בשמחה. המקום הזה נבנה על שמו של מרן הרב עובדיה. אנחנו הולכים בדרכו של מרן הרב עובדיה, ואנחנו בעזרת השם, על השטח שנקנה, הקדוש ברוך הוא יעזור ונוכל לבנות בניין, ובבניין הזה החלום שלנו, לבנות ישיבה לבחורים צעירים, ללכת בדרכו של מרן. אני מציע לך להיות שותף שלי, לכל העשייה, ואני חותם לך על חוזה שאני מתחייב לך להיות שותף מלא. כרגע יש פה 1,300 איש, כשיבנו עוד קומות והמקום יהיה רחב יותר, זה יגדל ויגדל, והכל ייחשב לך לזכותך, לא רק כשתהיה פה בעולם הזה. שנה. אנחנו ניפגש בגן עדן. אתה תבקש לי לראות את הרב יגאל כהן ותגיד, כבוד הרב, תודה רבה. שזיכית אותי שבכל יום ויום מוציאים אותי ומעלים אותי, כי על הקרקע שלי למדו תורה בכל יום. על הקרקע שלי אנשים הצליחו לחזור לנשותיהם בגלל שהיה שלום בית ביניהם. על הקרקע שלי למדו אמונה בהשם יתברך. למדו להכיר אותו, למדו לאהוב אותו. הרב מזוז אמר לי את זה כמה פעמים וגם אמר את זה מול המצלמה, שהוא הבטיח שמי שישקיע במקום הזה יקבל פי 10 לפחות. כל אחד 15,000 שקל. אפשר, מי שיכול בתחת, יבורך על פי עליה. כספו יוכפל פי 10, מינימום. ואנשים שפשוט תרמו לפה, חוזרים ותורמים, הם רואים ניסים גלויים. מי ששותף איתנו, שותף עם הקדוש ברוך הוא. בעולם הזה הוא יראה את הפירות. וודאי וודאי לעולם הבא. גדולי ישראל, הוא חיים קניבסקי. אם זה הרב מזוז, הרב אמר, הרב בקשי דורון,
הרב ראובן אלבז שהיה פה. הלוואי שאני אזכה, אם הייתי זוכה, הייתי נודע עכשיו 60,000. אמן. אבותי היקרים, הנה גם הרב תורם, תודה רבה לרב, תודה רבה לכל הקהל הקדוש. בראשם מרן רבנו עובדיה יוסף שהבטיחו שמי שייתן למקום הזה יבורך בכל הברכות שבתורה. משכיל ודתייה, תצחן, בשכל טוב, ונרמי בידן. וזכה ברוך השם, מרן זכר צדיק לברכה, שיש את קהילת יביע עומר בבני ברק על שמו. הייתי בקהילה הזאת, בבית מדרש הזה, שיש 50-60 אברכים שיושבים ועוסקים בתורה, בשכם ישראל. ושמעתי שברוך השם היום רוצים לבנות בית כנסת מפואר, כמו שמגיע למרן ראשי הרבי עומר לזכרו בשמו, ויהיה רצון שזכותו תגן על הלומדים, על העוסקים והמעשים, שתצליחו בכל אשר תעשו, ועת חיים מנהפזיקים בה, ותומכי המאושר. אמן. ואני קורא לכל מי שבידו לעזור, שישתדל בכל כוחו לתרום בעין טובה וברוח נדיבה. שלוש שנים ויש לך נכס לעד ולעולמי עולמים. הרב, אני רוצה להגיד לך אחרי דברים ששמעתי ממכם הרב, אני לא צריך להשקיע באף מקום אחר, אני חושב שהמקום פה זה ההשקעה הכי טובה. אני רוצה...